וחברות, אתם שוב איתנו באולפן הסטרילי של ישראל בידור ואירוויק, מוצרי ניחוח לבית, והיום האולפן שלנו לירוני בניחוח לבנדר ושקדים. שווה, גם היום אנחנו נגריל לכם מארזי קוסמטיקה שווים, אחרי שאתמול פינקנו את הגברים, עכשיו נפנק את בנות המין היפה. או שהגברים יזכו ויפרגנו לחברות, אחים, אמהות. לגמרי. היום אנחנו נגריל מארזי ביוטי של האתר גילטי, עם עשרות מותגים מצליחים של איפור וקוסמטיקה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להירשם כמנויים בערוץ היוטיוב שלנו, ללחוץ ממש עכשיו על הפעמון ולכתוב לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות. וגם אל תשכחו להוסיף את חשבון האינסטגרם שלכם כמובן, כדי שנוכל ליצור איתכם קשר במידה ותזכו. ועכשיו מתחילים. לירון, כבר דיברנו על זה שאת לא מוחקת תמונות. נכון. אבל אם האקס שלך היה מתחתן, עדיין היית משאירה את כל האזכורים שלו באינסטגרם? לא יודעת, על זה לא חשבתי. אוקיי, אז בזמן שאת חושבת, אני חייבת לספר שמי שבחר להשאיר את האזכורים של האקסית הוא כפיר שיינפלד, בן הזוג של ריף נאמן. טוב, אני עדיין חושבת, תמשיכי. אוקיי, אז בעבר הוא יצא עם הדוגמנית נועם פרוסט, ולמרות שהיא כבר נשואה, הוא לא מחק את האזכורים שלה. אוקיי, אחרי שראיתי את זה יש לי תשובה ברורה, לא הייתי מוחקת. אגב, הם יפים ביחד. כן, האמת שכן. לירוני, יש לך אחיות. נכון, שלוש. ואתן קרובות? הם החיים שלי, מה זה קרובות? הן הלב שלי. יופי, אז עוד שתי אחיות של האחרונה, צמודות, הן נטע וספיר אלחמיסטר. אתמול דיברנו עליה והראינו תמונות שלה, מה היום? אז בוא נראה טיק טוק שהיא ואחותה מתאמנות ביחד וזה פשוט פיפי, תראי. ועדיין, הלוואי שאני ואחותי היינו נראות ככה כשאנחנו מתאמנות, אפילו עם הנפילה. הלוואי שאני ואחותי היינו מתאמנות. בסדר. אנ, איך את עם נוסטלגיה? אני רק בת 26, לירוני, איזה נוסטלגית אני כבר יכולה להיות. חכי, סבלנות. האמת שכבר למדתי שבישראל בידוד לייב אין חוקים. אין חוקים. אני כבר לא יודעת למה לצפות. אין חוקים ואין סוף לדברים שאנחנו גוללים ומוצאים. איזה נחת. את כאילו אומרת את זה בביטחון. זוכרת את סדרת הילדים והנוער, הילדים מגבעת נפוליאון? וואו, ישן. ירדה מהמסכים לפני איזה 16 שנה. הייתי מכורה אליה. אם היית מכורה, אז את בטח זוכרת את אוס עם השיר "אני נולדתי בחולון, משם לאשקלון". ומשם לנתניה. נכון, נולדת בנתניה, נשארת בנתניה ותישארי בנתניה. אז רוצה לראות את כמה אני מכורה. כן? לאוס קוראים במציאות רוני נדלר. יפה מאוד, את. אז אוס, או רוני נדלר, הוציאה לפני חודשיים חידוש ללהיט ההוא. תקשיבי. נולדתי בחולון, עברנו לאשקלון, ומשם לנתניה. לא היה לנו המון, מסביב הכל בטון, גר איתנו סבא. בכל יום אחרי שלוש, הלכנו אל החוף. וואו, איזה נוסטלגיה, אימא. זה לא את, אנ, שאמרת מה לך ולנוסטלגיה? טוב, תפסת אותי. נכון. אני רואה שאת ממש נהנית מכל העניין הזה של הלגלול ולמצוא. נכון, אני ממש נהנית ואני באלם גם מכמה שאני טובה בזה. כן, את גוללת בסדר. בסדר? בוא נראה מה תגידי אחרי זה. עוד אחד? זוכרת את התוכנית הבנים והבנות, נו, כמובן. נו, ברור שאני זוכרת. אנה זק, קימור אזולאי, גם אלין כהן, כולם התחילו שם. נכון, אז קבלי את החבר למחזור של קימור אזולאי, יהודה בוחבוט, שהיום משרת בצהל. תראי איך הוא נראה. ואם זה לא מספיק לך, אז את מוזמנת להודות לי אחרי התמונה הבאה. בבקשה. טוב, אז בשם צוות ההפקה ובנות ישראל, אני לגמרי מודה לך. בכיף. לירוני, אחד הדברים הכי חשובים בתקופה הזאת זה לתמוך בעסקים כחול לבן. נכון, את ממש צודקת. גם אני משתדלת לקנות רק מעסקים ישראלים. כן, את זה מתבקש. אבל כשכוכבים גדולים מעבר לים תומכים בעסקים כחול לבן, זה כבר סיפור אחר, ענקי, גדול ומרגש. על מי את מדברת? אני מדברת על המגה סלב קיילי ג'נר. זו שיש לה 170 מיליון עוקבים באינסטגרם. כן, בדיוק. אז היא פרסמה לכל העוקבים שלה את פלטת האיפור של המאפרת הישראלית נטשה דנונה. וואו. איזה כבוד, במיוחד בימים שבעולם יש מי שמנסים להחרים תוצרת כחול לבן. לגמרי, צודקת. אז תזכרו, ישראלי קונה ישראלי. לגמרי. התחלת את הטיפים, אהן? אולי נכניס אותך לטיפ היומי שלנו? האמת שאני מעדיפה לשמוע את אנה זק. היי לכל הגויים של ישראל בידוד. טוב, אז טיפ קטן ממני למרות כל המצב הלא שפוי הזה שאנחנו נמצאים בו, זה להישאר עם חיוך גם מאחורי המסכה. ותמיד תמיד להישאר אופטימיים. אוהבת אתכם, חג שמח.
הבנת למה? הבנתי. יופי. מעברון וממשיכים. שלום לכם שם בבית, אנחנו כבר מתחילים עם הלייב הראשון להיום, אבל קודם אנחנו רוצות להודות לארוויק, מוצרי ניחוח לבית, שליוו אותנו בחודש האחרון, ובזכותם יכולנו להביא לכם את כל התוכן הזה הביתה. אם כבר ארוויק, אז היום האולפן שלנו בניחוח לבנדר ושקדים. והיום התמודדו באולפן הסטרילי שלנו אריאל בן עטר ולירון רביבו. מה? אני מתמודדת? כן? למה אני? שכחת שעשית לי את התרגיל הזה לפני שבוע? אבל למה? מה? עכשיו זה בדיוק הזמן לנקמה. לא, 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 אני לא שותה את השייק הזה, אני ממש... כן, את קודם כל שתדעי שבחורה חכמה פעם אמרה לי, תנצחי, לא תשתי את השייק. מה? אין. כן? אין בעיה. לירון, גם שכחת שאסיף יהיה איתנו. נכון, אסיף יהיה איתנו. נראה לך שאני יכולה לשכוח דבר כזה, שאני אשכח את אסיף. פשוט רציתי לעשות הפתעה לצופים, אבל כבר הרסת אותה וגם עשית לי הפתעה. מיד אחריי ואחרי אריאל נעלה את יוצא האח הגדול אסיף לשיחת פייסטיים מרתקת. אז קבלו את אריאל בן עטר ולירון רביבו. זה לא יפה, אין. מה נשמע, אריאל? מה קורה? טוב, תקשיבי, את הולכת להתחרות, חמודה, אז תביא לי את הכרטיסיות. אני לא מאמינה, טוב, בסדר, יאללה. תורידי גם את האוזניה, חמודה. איזה אוזניה? על איזה אוזניה את מדברת? כן, על זאת אני מדברת. אוקיי, הורדתי, בסדר. יש לכם משחק לעשות. יהיה לנו מנצח כאן היום שיזכה בערכת ארוויק, ויהיה לנו מפסיד שיזכה בבחילה לא נעימה בכלל. אני הולכת להראות לכם תמונות על המסך בטלוויזיה, ואתם צריכים לנחש מי האקס המפורסם של הסלב. תמונה ראשונה במסך. אני לחצתי ראשונה. כן. לירן דנינו, זה קל. יפה, כי ככה הם הכירו והתחילו. קורל סימנוביץ'. וואי, וואי. די, נו, באמת. תגידו לי. דור? כן, דור רפאלי. למה את אומרת את זה ברור? דור רפאלי, כן. ברור. אבל... לא, כי לא הייתי סגורה על זה. אמא, אמא, אמא. אריאל? עומר דרור. היא יצאה עם עומר דרור. יפה. היא יצאה עם עומר דרור. שמי, קוראת אותי. איך את יודעת? כי לקח לי זמן להיזכר בזה. לא הבנתי מה, כל היום את גוללת ומוצאת. לא, ממש לא. 3-0 לך, איזה מגלה לי מרדים. עדי. בינתיים שאתם מדברים, אתם לא שמים לב. אין לי מושג. עמוס תמם, עמוס תמם. יפה מאוד. יואו, יניב. הוא מגלה מרמי פה באולפן. תהיו שרים. טוב, אז יאללה, נמשיך לתמונה הבאה. יהודה לוי. שלומית מלכה. היא הנוכחית. הם ביחד נשואים. היא טעתה. טעתה ויש נקודה לאריאל. איזה פגרת אני, שלומית מלכה נשואה לו. יואו, נינה טייב. נינה טייב. גם אפרת בוימבל. נו, התבלבלתי. שמתי את הצלחת במרכז ואתם מוזמנים. כן. אתם מוזמנים ל... בננה! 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 זה מרקם של בננה, אבל אני לא מצאתי את זה, זה בננה, די, תהיו פיירים. טוב, אבל מריחים, זה לא הוגן. זה בננה, מותר להריח. האמת שלא צריך ללחוץ אבל אירוני, והיא צדקה, זה 1-0 לאירון, אבל איך כל כך מהר ידעת? המרקם. כי מריחים. אני, תביאו לי את הידיים שלכם. קוטג'! לא צריך ללחוץ, לבקש רשות משהו, פשוט לזרוק באוויר? את לא אמרת אבל הנחיות המשחק. אוי, למה אני צריכה להתלכלך? אני לא... היי, מישהו זרק עליי קוטג'. טוב, לירון יותר מדי מאיראן, אפשר להכניס את היד. מה זה שועית? איך, מה זה שועית? מה זה? זה שועית? כן, זה שועית, אריאל צודק, ויש לנו... אוי ואבוי, לירון... אריאל! איך זה מריח כמו שועית, מה? הצלחת. מה הצלחתי? הצלחת לנחש. אנחנו ב3-2 ללירון, וסביר להניח שלירון תנצח, אריאל. אדמה! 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 מה זה, קפה? אדמה? מה זה? אריאל אמר ראשון. איזה רמאים. ואת ניצחת בכל מקרה. למה? למה? 2-2? 3-2. איך 3-2? אומייגאד. האמת שאני מרגישה שהייתי עכשיו מורה בכיתה טיפולית. אפשר טאצ'אפ? אריאל. אפשר לדעת שם. טוב, האמת שיש לנו מפסידה, יש לנו מפסיד ויש לנו מנצח. לירוני, כל הכבוד. אריאל, אתה מודע לזה שאתה הולך לשתות את השייק? וואי וואי. מצב שיש פה גם חלבונים, כי יש פה כל כך הרבה דברים שאני לא יודעת כבר מה חלבון, מה פחמימה, אבל מה שכן, אתה פשוט צריך לשתות. לחיים? לחיים. אני רק רואה. כן, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אני מרחמת עליו, אז אתה יכול לסתום דף. אתה יכול להקיא לאן שאתה רוצה, רק לא לידינו. עוד קצת? אומייגאד, אומייגאד, מסכן. לא נורא, לא נורא. וואי!
וואי, אני מקווה שמישהו צילם את זה. אני מקווה שמישהו צילם את זה. זה דוחה ממש? לא יודע מה, זה בר, מה טוב, אריאל. יואו, מסכן. אריאל, עוד שלוק אולי? לא? אפשר קערה להכיר? ככה חבר'ה, שאני שיחקה לא קרו מקרים כאלה. לפני שאתה מקבל, לירוני. אפשר את המערז שלי בבקשה? בטח, כל הזמן את אומרת, אני גם רוצה אירוויק, אני גם רוצה אירוויק. אז הנה בבקשה, אירוויק שלך. ועכשיו אנחנו נעבור לפייסטיים עם אסיף. אפשר להעלות אותו? שלום אסיף. שלום אסיף. מה קורה? בוקר טוב. בוקר אור, מה שלומך? מתאושש, נוחת לאט לאט. לאט לאט, כן, כבר לא כל כך בוקר, אבל אתה צודק. איך אתה מתמודד ישר מהאח הגדול, בכל זאת בחזרה הביתה, מבידוד לבידוד? טוב, זה מורכב, זה כאילו הפוך מכל מה שאי פעם דמיינו שיהיה פה. בעיקר עובר על מלא הודעות, שולח מלא ספרים, עושה כל מה שאפשר לעשות מהבית, אבל למזלי גם יש רעיון פה ורעיון שם, אז אני מקבל עובד חיוני ויוצא קצת לטייל במרכאות. כן. באישור החוק. אסיף, איך אתה מסכם את החוויה באח הגדול? וואו, טוב, אני עדיין לא מסכם, אני עדיין מנסה להקל לפני שאני מסכם, אבל זו חוויה מדהימה ומטלטלת בעיקר, כאילו אני מנסה עדיין להבין מה בדיוק קרה שם. גם את הפרקים עדיין לא ראיתי, אז אני עדיין לא סגור בכלל על מה קרה בתוך הדבר הזה. אסיף, תגיד, מה אתה חושב על השחייה של תקווה? מה זאת אומרת? בכל זאת, רצית שהיא תנצח, לא רצית שהיא תנצח, חשבת שהיא תנצח? קודם כל, אז בואו נהיה כנים. אני וכל אחד כמוני רצה לנצח בעצמו, כן? אז בואו נכון, נאמר את זה נכון, בכל. נכון. אבל אני חושב שעברנו שם כולנו דרך מאוד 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 קשה וארוכה. אני לא יודע אם אנשים מבינים כמה זה קשה להיות שם. אתם רואים איזושהי חצי שעה או שעה מתוך השבוע, אנחנו עוברים את זה 24/7. וגם תקווה, כמו כל דייר אחר, עברה שם מסע מאוד מטלטל. אז אני חושב שכל מי שעבר את כל המסע הזה והגיע לסוף, ראוי לנצח. אז אני מפרגן ואומר כל הכבוד ומקווה שתעשה דברים טובים עם הכסף. תראה, אסיף, אנחנו חייבות לשאול, וגם הצופים שלנו בבית ככה באמת מחכים. כן, הם כל הזמן כותבים לנו כאן לתשובה בתגובות. לתשובה הזאת, אני בטוחה גם שאתה יודע מה אנחנו יכולות לשאול. מה קורה בינך לבין מעיין? טוב, אני אגיד מה שכבר אמרתי קודם, זה לא חדש, אבל דיברנו ונפגשנו, וכמו שהיא כבר פרסמה, היה לנו סופש מאוד כיף ומאוד מרגש ביחד. אנחנו בעיקר מנסים להבין מה קורה ולאן זה הולך ומה אנחנו נעשה עם זה הלאה. וכשנדע גם לשתף, בסוף שאני ומעיין הוכחנו בשנתיים האחרונות שאנחנו לא מסתירים כלום. אנחנו לא מאלה שמסתירים, לא מאלה שמוצאים החוצה את הקהל, אנחנו מבינים שאם בחרנו להיות ציבוריים, אז זה חלק מהמחיר וזה בסדר גמור. אפילו לא מחיר, אני מסתכל על זה כמה שחיובי. אז כן. אני יכול להבטיח שאנחנו לא מסתירים. אנחנו בבית אין לנו מה להגיד כרגע. שני אנשים מאוד אוהבים, עם קשר מאוד מיוחד, שמבינים שהחיים יותר מורכבים ממה שחשבנו, ומנסים להפוך אותם לקלים יותר ולמצוא פתרונות. ובעיקר מנסים להבין את שורש התהליך ואיך זה עוזר לנו. אסיף, כל הפרידה שלכם הייתה מאוד מתוקשרת, וכולם ידעו גם למה נפרדתם, והיו הרבה שמועות שאתה לא מוכן להתקדם. נכון. באח הגדול היה לך זמן לחשוב פתאום ולשנות את אתה מוכן להתקדם? כן. טוב, באח היה לי המון זמן לחשוב, בעיקר על מאיפה נובעים כל מיני דברים שיש בי. כלומר, זה לא שלא ידעתי מה החסרונות שלי ומה הקשיים שלי, ידעתי, אבל בתוך האח התחלתי להבין מה הטריגרים שלי, מאיפה זה מגיע. אז אני כן אדם קצת אחר היום, ואני כן עברתי המון תהליכים. להגיד שאני יודע איפה אני עוד שנתיים, אני לא יודע. אתמול פרסמנו פוסט של מעיין בוכה ככה מהתרגשות על כל מה שקרה עם ירדן הראל. אתה לא חושב שגם למעיין מגיע ככה? לא, כן, זה היה סיפור עצוב כי ירדן התינוק שלה כן, ועכשיו היא בהיריון. כן, היא בהיריון, ואתמול היא העלתה פוסט שהתינוק שלה, שהיא עברה לידה שקטה לצערנו, ומעיין לקחה את זה מאוד מאוד עצוב. ומעיין, כן, והעלינו פוסט של מעיין שהיא בוכה, וזה היה מאוד מאוד עצוב. ראינו שמעיין מזדהה עם עניין התינוק והילדים, והיא באמת מחכה לאחד כזה משלך, וזה מאוד מרגש. מה אתה חושב על זה באמת אצל מעיין? אני חושבת ששואלים את אותה שאלה בשמונה ניסוחים שונים. זה כל כך מעניין אותנו, הרי כל אחד רוצה להתקדם בסופו של דבר, ויש ביניכם אהבה ענקית, אז למה זה בעצם לא קורה?
אני יודע, אני לא כועס, אני לא מבין, אבל למה אני שואל אותה שאלה בשמונה ניסוחים שונים, וגם זה קשור לירדן הריב. אני חושב שהמושג לידה שקטה הוא אחד המושגים הכי מצמררים שאני אי פעם שמעתי. רק לשמוע את השם הזה, זה עושה לי איזושהי צמרמורת כזו. אני לגמרי מבין את מעיין על השבר שזה עשה לה, אני גם מכיר לעומק את הרגישות שלה, וכמה היא מכילה את המשברים של אחרים, לוקחת את זה אליה ברמה האישית. אז אני מסתכל ומבין, אני לא מופתע, ראיתי המון אנשים שמופתעים מהתגובה, אני לא מופתע, אני יודע כמה היא כואבת את כאבם של אחרים, אז זה לא מפתיע אותי. בוא נעבור למשהו קצת יותר קליל, באמת ככה. לצד מי היית? ירדן או תיקווה? בכל זאת, הם השתיים האחרונות שהגיעו לסוף. מי רצית באמת שתזכה באותו הרגע, בכל זאת, בקשר שלך איתם בבית? טוב, אני חושב שלהגיד, הייתי לצד זה או זה, זה קצת כאילו ילדותי, כי בתוך שלושה חודשים, בוויכוח כל כך ארוך וכל כך מורכב, אתה לא יכול להסכים רק עם צד אחד. היה רגעים שבהם חיזקתי מאוד את תקווה, בעיקר בהתחלה. היו רגעים בסוף שהתחברתי יותר לדברים שירדן אמרה, וגם חיזקתי את מה שהיא אמרה. זה משתנה, כי בסיפורים אנושיים זה לא כזה פשוט. כאילו, אפשר להקטין את זה לעניים בצד שלו, אבל זה לא ככה. ולרגעים גם הבנתי את שתיהן. הבנתי למה היא כעסה, הבנתי למה היא כעסה, הבנתי למה היא פגועה ולמה היא פגועה. אני יודע גם להרגיש את הבן אדם. אחרי הריאליטי שהיית בו, בא לך עוד איזה ריאליטי? עשה לך חשק? עכשיו הדבר האחרון שבא לראות את המצלמה. בעיקר, נורא רוצה כבר לסיים את הספר השלישי, זה קשה, כי אני מאוד מאוד עמוס, ויש המון דברים כרגע להספיק. אני מנסה בין לבין להספיק לכתוב כמה מילה, שם מילה, ולהרוז, כאילו לשלוח ספרים, ולנהל את כל האופרציה הזו, זה סרט אימה. אבל זה אושר, זה כיף, אנשים אשכרה מזמינים עלי ספרים, ואשכרה הספר השלישי עוד שני יוצא. איזה כיף. טוב, אנחנו מחכים. תוכניות לאחרי הקורונה יש? וואי, תקשיבו, מה זה בא לי לצאת לבר, לראות אנשים, לפגוש את כל ה... כאילו, אתם לא מבינים כמה אחרי ארבעה חודשים, כל כך בא לי לפגוש את כל הקבוצות תמיכה שפתחו לי, ואת כל התומכים למיניהן, מה זה בא לי? טוב, לפחות התחלת בלפגוש אותנו. כן, למרות שזה מרחוק, אבל עדיין. כמה שמח, אין ספק, זה נקודה של אור ביום הזה. אבל זה גם הבמה להגיד שבעזרת השם שלגמר הקורונה אני מתחייב לעשות מפגש ענק של כל מי שתמך ואהב ועזר, ולהגיד לו כמה אני מעריך את זה וכמה זה לא ברור מאליו. אז זה נראה לי מהדברים הראשונים שאני אעשה, והשקה לספר השלישי. מאמן. איזה כיף. איזה כיף, כל הכבוד. לסיום, כשתפגוש את אורן חזן אחרי הקורונה, תחבק אותו? או עם כפפות, כן. במרחק 2 מטר. אין לי בעיה לחבק אף אדם, במיוחד עם הוויכוח שלנו, ויכוח אישי. אני לא רואה סיבה לא לחבק בן אדם, וגם לא רואה סיבה לא לדבר עם בן אדם, לא משנה כמה אתה כועס עליו. ואני חושב שהוכחתי את זה גם בבית עם ניר, כשלא הסכמתי עם שום דבר עם מה שהוא מייצג ומה שהוא עושה בחוץ, ועדיין לפני שהוא הודח חיבקתי אותו, וישבנו כל בוקר לקפה, וזה לא משהו שסותר אחד את השני. בסדר גמור, אסיף, שיהיה לך המון בהצלחה. אסיף, תודה רבה. שמחנו לדבר איתך. מישר מהאולפן הסטרילי של ישראל בידור ואירוויק, מוצרי ניחוח לבית, והיום, כאמור, האולפן שלנו מריח בניחוח לבנדר ושקדים. מה שלומכם, בנות? ברוך השם, מה שלומך? איך את בימי הקורונה? אני כבר, בוא נגיד לכם, חודש וחצי בבית. אני הכנסתי את עצמי לבידוד עוד הרבה לפני שבנימין נתניהו הכניס את כולנו לבידוד. ואני בסדר עם זה, כי אני פשוט גרה עם אמא שלי, ואני לא יכולה לסכן אותה, היא בת 73, והחלטתי שאני עוצרת הכל, עוצרת את הכל ממש, ונשארת בבית. אין, איזה כיף, איזה מגיע לדעת. אביבי, תגידי, צפית השנה באח הגדול? איזה שאלה, אני הייתי הפרשנית, ב-13, אין וקופי. נו, אז מי? ומי היה הפייבורית שלך? ברור שירדן. מה השאלה? לא הבנתי. למה? כי ירדן הייתה, אני אענה לכם. בעונה שלי, אני חוויתי המון זעם מאמין אנשי. המון דברים שלא הגיעו לי. פשוט ככה, בלי סיבה. ועכשיו שצפיתי בעונה של האח הגדול, הרגשתי שירדן מקבלת זעם ללא סיבה. היא שותקת, ואת יודעת מה? גם כשירדן יצא מהאח הגדול באותו יום, היא עשתה לי וידאו, אמרתי, ירדן, למה את לא עונה להם? למה? הם יושבים ורחלים עלייך במיטה, ואת שותקת. לא! קומי תצעקי עליהם. תקשיבו, אני גם שדיברו עליי, גם הבאתי עמדה. אמנם לא קיללתי, לא ניבלתי את הפה, אבל הבאתי עמדה. וירדן חששה להביע עמדה, וכאב לי עליה. אני חושבת שהאיפוק הזה... ואני חושבת שעשו לה עוול.
האיפוק הזה, אבל זה מה שנתן לה בעצם הרבה נקודות זכות אצל הקהל שלה. נכון, נכון. אביבית, היית נכנסת, היית נכנסת בפעם השלישית לאח הגדול? פעם שלישית גלידה. איזה שאלה, אני נולדתי באח הגדול, מה זאת אומרת? פעם שלישית, פעם רביעית, פעם חמישית, פעם שישית, כל העונות הייתי נכנסת. כן, היית ממליצה באופן כללי לאנשים ללכת לריאליטי, במיוחד לאח הגדול? לא לכולם. מי שיש לו, סתם דוגמה, עורך דין, רופא, רואה חשבון, שאולי יש לו מה להפסיד, כי את לא יודעת מה, אחרי זה הסתכלו עליך ככוכבת ריאליטי, ולא כבאמת המקצוע שלמדת כל השנים, ויכול להיות שזה יכול לקלקל. כן. אבל מי שככה בא לו פרסום ובא לו להתפוצץ עם זה, למה לא? ליהנות, כן? את אומרת, מהחוויה. כן, זה אחת ההנאות הכי גדולות שהיו לי בחיים. זה שינה לי את החיים, ברור. מהממת, את אביבית, תגידי, מתי נזכה לראות אותך עם גבר החלומות? אוי, זו שאלה מצוינת, כן? זו שאלה שאימא שלי שואלת אותי כל היום. אבל... ממש נהיית עם אימא שלי. אבל תראי, אני אגיד לכם את מה שאני מרגישה. יש לי הרבה מחזרים. באמת, בלי להשתחצן, המון. והם באמת מוכנים להשקיע ולתת, אבל אני לא שם. אני לא שם כי אני מאמינה שעדיין לא הגעתי לגבר שהוא צריך לעמוד איתי מתחת לחופה. כי אם זה יהיה הגבר שאני אעמוד איתו מתחת לחופה, אני ארגיש. ואני רוצה גם לתת עצה להמון בנות שנמצאות במערכות יחסים ששולחות לי. אביבית, אני לא יודעת אם זה זה, אם כל עוד יש לך ספק, זה לא זה. תשכחי מזה. כל עוד את מרגישה לא במיליארד אחוז שזה הגבר של חייך, ויש סיכוי שתתגרשי ממנו בעתיד, תברכי. ובעזרת השם שאלוהים ככה מהשמיים, בום, ינחית לי את החתן לתוך הבית. אמן. אמן, אביבית. אנחנו מאחלות לך המון בהצלחה בהמשך. תודה, ואנחנו תודה שהיית איתנו. תודה רבה רבה. מחכה לי, כן. ביי ביי. ביי. צ'או בנות. מהממת. זהו חברים, אז עוד לייב של ישראל בידוד הגיע לסיומו. אנחנו נהיה כאן גם מחר עם תוכנית חג מיוחדת. ועם אורחים מגניבים. כן, אז אל תפספסו. ביי חברים. ביי.